שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בהוספה של פעילות מסוג קבוצה דיון, או כפי שהיא מופיעה במערכת מודל בשם פורום. ראשית אני עובר למצב של הפעלת עריכה. כעת אני בוחר לי יחידת הוראה אליה אוסיף את הפעילות. אני בוחר ביחידה מספר 2, מקליק על הוספת פעילות ומחפש את פורום, פעילות פורום, קליק. קבוצת דיון כללית. מזין כותרת. את הכותרת הופיע בדף הראשי של הקורס. כעת עליי לבחור אחד מתוך ארבעה סוגים שונים של פורומים. דיון יחיד, האפשרות לפתוח דיון יחיד בודד על ידי המרצה, המורה, והתלמידים יוכלו להוסיף תגובות בלבד לדיון זה. אפשרות שנייה, כל סטודנט יכול לפרסם דיון אחד בלבד, במצב שבו לא רוצים לסחוף את הקבוצה דיון לפעילות מאוד מאוד ארוכה ומרובה. אפשרות שלישית, כתיבת תשובה של סטודנט נדרשת לצורך צפייה בדיונים אחרים שסטודנטים אחרים פתחו. אפשרות זאת מסייעת לנו המרצים לדאוג שהסטודנטים יענו או יפתחו דיון בעצמם לפני שיוכלו לראות מה ענו או איזה דיונים פתחו חבריהם הסטודנטים לקבוצה דיון זו. אפשרות אחרונה היא אפשרות ברירת המחדל, פורום רגיל של דיונים ותגובות ללא שום הגבלה. זהו הפורום לשימוש כללי השכיח ביותר. אני אבחר באפשרות זו. בכל מקום בו אינכם מעוניינים לגלות מידע נוסף על מאפיין כלשהו, הגדרה בפעילות, ניתן להקליק על הסמל סימן שאלה. תופיע חלונית עזרה אשר מתארת בצורה יותר מפורטת את ההגדרות של כל מאפיין. ניתן כמובן לראות את אותם מאפיינים, את אותה עזרה בשפה האנגלית. אני ממשיך הלאה. הנחיה לסטודנטים. כאן ניתן לתת את ההנחיה, מכוון כלשהו, הסבר על הפעילות. אני ממשיך. האם לאלץ את כולם להירשם כמנויים? מנויים הם למעשה משתמשים אשר יקבלו עדכונים על כל שינוי שמתבצע בקבוצת הדיון, הוספה של דיון חדש או תגובה חדשה. ברירת המחדל היא לא. כן לתמיד. הוא רושם את כל הסטודנטים כמנויים. כן בהתחלה רושם את כולם כמנויים, אך מאפשר להם לבטל את ההרשמה שלהם במהלך הקורס. לא ניתן להירשם כמנויים, הקבוצה דורשת מהתלמידים, מהסטודנטים, להיכנס כל פעם כדי לבדוק מה התרחש, מה השתנה בקבוצה. אני משאיר את המצב, לא, אני בוחר כן לתמיד, מאלץ את כולם לקבל עדכונים. כעת ניתן גם לבחור אם כל פעם שאני נכנס לקבוצה כסטודנט, כמרצה, האם אני אראה את הדיונים והתגובות שטרם הספקתי לקרוא מודגשים בפניי.
מהפעם האחרונה שבה הייתי בקבוצת דיון זו. הצגת הודעות שלא נקראו. גודל מרבי לקובץ מצורף, אני אצמצם את זה לחצי מגה. עבור כל קובץ, כמובן ניתן לצרף יותר מקובץ אחד. RSS, היכולת שלנו לשדר עדכונים לעולם החיצוני, על כל שינוי, דיון חדש או הודעה חדשה בקבוצת הדיון. כמה עדכונים? 5 אחרונים. ציון. האם ניתן יהיה להשתמש בציונים? ציונים בדרך כלל ניתנים על ידי המרצה לכל דיון או תגובה לדיון. אני אבחר למשל סכום הדירוגים. ניתן להשתמש במדרגות הערכה אשר הוגדרו מראש. אני אבחר בציון 1 עד 5 בהנחה שאני סוכם אותם. אפשר יהיה להגיע לצבירה גבוהה ככל שסטודנטים יוסיפו יותר שאלות, דיונים, תגובות, ואני כמרצה אתן להם ציונים. הגבלת הדירוגים להודעות שנמצאו בטווח תאריכים, האם אני רוצה להגביל את התקופה בה אני נותן ציונים? כן או לא? מתאריך עד תאריך? אני אוותר. קיימת אפשרות לחסימת הקבוצה דיון, מהוספה של דיונים ותגובות. האם ניתן יהיה לעבוד בקבוצת הדיון עד 4 ימים? עד 5 ימים, שבוע שלם, לפני שהקבוצה תחסם. ניתן לחסום לפי מספר הודעות, וניתן לשלוח הודעה לסטודנטים שהם עומדים להיחסם, על פי מספר הודעות. לסיום, ההגדרות הכלליות של כל רכיב מודל, האם אנו פועלים בקבוצות, כן או לא, קבוצות נפרדות או נראות, אם יש אוספי קבוצות, אינני מסמן אף אחת מהאפשרויות האלה, זמינות, האם הפעילות זמינה או נסתרת, האם ניתן לראות אותה או שהיא נסתרת, ושתי הגדרות אחרונות הקשורות בניהול ציונים, אני לא אעדכן אותם. לסיום, שמירה וחזרה לקורס. שימו לב, נוספה קבוצת דיון. קליק על קבוצת הדיון כדי לצפות בקבוצה עצמה. זוהי ההנחיה הקצרה. מרצה יכול לשנות את דעתו ולהקליק על הקישור הזה כדי לאפשר לסטודנטים להחליט אם הם מנויים או לא מנויים לקבוצת הדיון. RSS, למי שהיה מעוניין לקרוא את העדכונים בקבוצת הדיון בעזרת קורא RSS, דומה לתוכנה שקורא דואר אלקטרוני, יכול להקליק כפתור ימני copy link location כדי להעתיק את הקישור של ה-RSS ולשבץ אותו בתוכנת RSS שלו. הוספת נושא חדש לדיון, קליק על הכפתור. הוספת דיון חדש. זה המקום להוסיף קובץ מצורף. אם אנו מעוניינים לשלוח את ההודעה בצורה מיידית, יש להקליק שלח עכשיו בדואר אלקטרוני. לסיום, שלח הודעה לפורום. יש לנו 30 דקות כדי לשנות ולעדכן את ההודעה. אחרי 30 דקות ההודעה תשלח לכל
המשתתפים בפורום כדי לעדכן אותם על התווספות של הודעה חדשה, של דיון חדש. כך מוסיפים קבוצת דיון והודעה חדשה לקבוצת הדיון. אני חוזר לקורס וכיבוי עריכה. בברכה ובהצלחה.